נזכיר באיחול שכל שנה תחגגי יום הולדת בחול. איתנו כמובן מיותר לציין, תאילנד או פיליפינים אך לא נתקטנן, רק עדיף שיהיה בקיץ עם איזה שלמות, תתכונני לפתוח עוד קרן השתלמות. אז לכבודך רצינו לשאת מספר מילים, שתמיד תהיי מאושרת עד 120, שתמשיכי כתמיד להיות מוקפת אהבה, ולעשות את הדברים שבהם את כה טובה. עם זה להרים ארוחה בשישי, כזאת שבזמן שאוכלים יש שקט חלישי, עם הטעמים והמגוון הכה רחבים שאנחנו כל כך אוהבים. ועם זה לארגן עוד ועוד טיולים מגוונים, מצחיקים ובגוד מעולים, בארץ הקודש וגם בחו"ל, כשטעם של עוד מורגש בכל טיול. ועם זה להתעורר באלגנטיות ומרוחה, כולם יחכו לך לסופו של דבר, סיגריה וקפה זה בראש ובראשונה, ולאחר מכן את ליום מוכנה, כשאת מגיעה למקומות שונים, זה משדרג את המקום בכמה רימונים. ואם זה למשפחה, לחברים או לעבודה, את משדרגת את האווירה בצורת בחדה. מה עוד לך נאחר עם הסבתא ואישה יקרה, שלנצח בנפש תישארי צעירה, אוהבת את החיים והחיים אותך אוהבים. ככה זה כשאת עושה רק דברים טובים. יש לנו להעביר לך איזה מסר, בשבילנו ובשביל כולם את 10 מ-10. לקראת הסוף לך לאחל שתמשיכי כל החיים לטייל ליעדים קרובים וטיסות קצרות, כי את צריכה אוויר לריאות, בלי סיגריה את יכולה להשתגע. כל מי שמכיר אותך את זה יודע שהבקרים שלך יתחילו בצורה חלקה, בלירות או אזעקה, שתקומי רק משעון מעורר, עם קפה וסיגריה את לא צריכה יותר, שתישארי מוצלחת עם קריירה מרהיבה. ככה זה כשאת מושבת השכר הכי טובה, שהחיוך שלך רק תישאר על הפנים עד 120 שנים. אוהבים אותך המון המון המון, בתאילנד נכתוב לך גם פזמון. יום הולדת שמח סבתא, אמא ואישה יקרה, את בשבילנו מקור השראה.